שלום, קוראים לי מיכל, ואני עובדת בחדר עסקאות מט"ח ונגזרים של בנק לאומי כבר 6 שנים. בתפקידי הראשון הייתי סוחרת בדסק ריביות, ובעיקר תמחרתי עסקאות נגזרים ללקוחות הבנק. היום אני מנהלת בדסק עשיית שוק דולר שקל, ואני מתמחרת את כל עסקאות המט"ח שקל, גם הלקוחות וגם במערכת המסחר הבין-בנקאית. למה דווקא לבוא לחדר עסקאות של בנק לאומי? היום אנחנו חדר העסקאות המוביל במדינה, ואנחנו מגלגלים עסקאות במיליארדי שקלים ביום. מה בעצם מיוחד בתפקיד הסוחר? זה תפקיד מאוד מאוד אנרגטי, מאוד מאוד דינמי, עובדים בהרבה מאוד לחץ, צריך לדעת לעבור מ-0 ל-100 ב-0.1 שניות, מאוד מזכיר קפיצת בנג'י לפעמים. סך הכל אני מאוד מאוד נהנית בתפקיד שלי, נהנית מחופש הפעולה שניתן לי בניהול הפוזיציה, וגם מהאחריות שבאה עם זה. אני מאחלת לכם בהצלחה.